היי, הסרטון הבא יהיה על משפט רול. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא כמה פתרונות יש למשוואה x בעשירית ועוד 2x בריבוע מינוס 2x מינוס 18 שווה 0. אז ברגע שיש לי מספר פתרונות של משוואה, אחת השיטות העיקריות היא מה שנקרא שימוש במשפט שילוב של שימוש במשפט ערך הביניים ורול. ובואו נראה לכם את הטכניקה איך עושים את זה. אז הרעיון הוא כזה. קודם כל מגדירים פונקציה שהיא תהיה fx ככה שווה 0, אז המועמדת פה היא x בעשירית ועוד 2x בריבוע מינוס 2x מינוס 18, זה לא המועמדת, זה בדיוק הפונקציה, כי אז אנחנו נקבל fx שווה 0. בבקשה. עכשיו אני צריך להגיד עליה שהיא רציפה בשביל ערך הביניים, והגזירות היא קשורה לרול. אז למה היא גזירה ורציפה? טוב, זה סתם פולינום, אז בואו שהיא רציפה וגזירה. אוקיי, אחרי שאמרתי את הדברים האלה, אני מוכן לשימוש בערך הביניים ברול, ואני תמיד מתחיל ברול. מה שאני עושה ברול, אני גוזר את הפונקציה ומנסה למצוא כמה פתרונות יש לנגזרת, ומזה להסיק לפונקציה. ההסקה היא תמיד, לפונקציה יש לכל היותר, פתרון אחד יותר מאשר לנגזרת. עכשיו, לפונקציה אני כמובן לא יודע לענות, אחרת הייתי עונה מההתחלה, זה משוואה ממעלה עשירית, אין פה איזה גורם משותף, שום דבר לא יעזור לי, אז פונקציה, אני לא יודע, בוא נראה מה קורה בנגזרת. הנגזרת תהיה 10x בתשיעית ועוד 4x מינוס 2. כשאני שואל מתי זה שווה 0, גם פה אני לא יודע. כי משוואה ממעלה תשיעית, אין גורם משותף, אין איזה הצבה, משהו שיוציא אותי מהברוך, זה בעיה. אז כרגע אין לי תשובה. לכן אני אעשה טריק ואסתכל על עוד נגזרת. הפעם זה 90x בשמינית ועוד 4. הפעם אני כן יכול לענות מתי זה שווה 0, והתשובה היא אף פעם לא. למה אף פעם לא? כי זה אי שלילי, זה כבר חיובי, הסכום ביחד הוא חיובי, ולכן לנגזרת השנייה, לא רק שאני יודע שכמה פתרונות יש, אני יכול להגיד לכם, אין פתרון. בסדר? אז לנגזרת השנייה אין פתרונות, ואז אני מפעיל את רול בין הנגזרת השנייה לנגזרת הראשונה. זה אומר שלנגזרת השנייה יש, הראשונה יש לכל היותר אחד יותר, לכל היותר פתרון אחד. ואז אני אפעיל את רול בין הנגזרת הראשונה לפונקציה. ואז זה אומר שלפונקציה יש לכל היותר פתרון אחד יותר מהנגזרת הראשונה, שזה לכל היותר שתי פתרונות. אוקיי. עכשיו אני יודע שלפונקציה יש הכי הרבה שתי פתרונות. ואני אבוא עם ערך הביניים, ואני אנסה למצוא. אבל אני יודע שאני מוגבל לגג שתי פתרונות. כן? אז אם אני אמצא שתיים, אז שתיים, כשאתה מוצא שתיים, זה אומר שיש לך לפחות שתיים, אבל עם ההגבלה של רול שאומרת שיש לכל היותר שתיים, אני אוכל להגיד שיש בדיוק שתי פתרונות למשוואה הזאת. עכשיו, מה אני, בא לי, איך אני מוצא פתרונות בערך הביניים? ערך הביניים אומר שאם יש לך פונקציה רציפה והיא נעה מערך חיובי לערך שלילי, או הפוך, היא עוברת דרך האפס. אז נתחיל למצוא שלילי וחיובי. נתחיל עם משהו ככה רחוק מספיק שאני יודע שהוא חיובי, בגלל החזקה הזוגית. מינוס 50 נגיד, בטוח, מינוס 50 בעשירית, יאכל את כל השאר, וזה יהיה חיובי. ננסה למצוא משהו שלילי, כדי שבין חיובי לשלילי יהיה לי אפס. ואני שם לב שב-F0 למשל זה שלילי. אז כאן יש לי פתרון אחד, בין מינוס 50 ל-0 יש לי פתרון אחד. בואו נלך עוד ימינה וננסה למצוא עוד חיובי, ואז הנה מצאנו פתרון שני. באמת אם תציבו נגיד 50, עוד הפעם, בסימטריה לצד השני, בגלל הזוגיות פה, זה ה-50 בעשירית יוכל את כל השאר, הוא יהיה חיובי, אז סך הכל זה יהיה חיובי, ואז מצאתי פתרון אחד פה, פתרון אחד פה, אז כבר מצאתי, אם מצאתי שתיים, זה אומר שיש לפחות שתי פתרונות, זה ערך הביניים. אבל אז רול אמר לי שיש הכי הרבה שתיים, אז לא יכול להיות שתמצאו עוד איזה מינוס מאחד הצדדים, כן, מאחרי, זאת אומרת, לכיוון השלילי-שלילי, משמאל למינוס 50 או מימין ל-50, כבר לא תמצאו שלילי וככה עוד פתרון. כי רול הגביל אותי, אמר שיש גג, יש לך שתי פתרונות. כן? זה מה שמצאנו מרול, שיש גג שתי פתרונות. אז אם מצאתי שתיים, ואם מצאתי שתיים, יש לפחות שתיים, אז לפחות שתיים ולכל היותר שתיים, ביחד זה יש בדיוק שתיים. זה מסיים לי את התרגיל, ושיהיה לכם הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.